נוימן בועט, ובלי! יופי של שער! תרגיל מצוין, תרגיל הטעיה של מלמיליאן את נוימן, דני נוימן הוא שבעט והכדור בפנים, שער שלישי העונה לנוימן. אריה אלתר, כולנו ציפינו לביתה של אורי מלמיליאן, אבל נוימן היה שם, הניף את רגל שמאל שלו, הכדור לפינה ואלתר חסר עונים, 1-0. קירת נשמר שם על ידי חסן. הכדור לעבר השער, פגע בעמוד ולחוץ. אורי מלמיליאן לא מחפש ראש שינדח, אורי מלמיליאן מחפש את המסגרת. וכמעט מצא אותה, חסרו 15 סנטימטר לכדור הזה כדי להפיע את אלתר בפעם השנייה. כדור מסוכן מאוד של מלמיליאן. הכדור של מכבי נתניה, גריאני מקבל עכשיו. פיזנטי מחכה למסירה קצת קפצר מדי, פותח את הדרך לגריאני. כדור מגולגל יפה מאוד על חלפון, יש לו זמן לבעוט לשער ולהבקיע. החמיץ. הזדמנות אחת למכבי נתניה, הזדמנות אמיתית עד עכשיו. היה זמן לחלפון לכוון את הבעיטה שלו קצת יותר טוב. והוא בעט את הכדור ישר אל יוסי מזרחי. קירת חטף כדור והוא רץ קדימה, מול שלושה שחקנים, בא אליו עכשיו ברוך חסן. וקירת נכנס להרחבה, חיים בר החליק נכון וטוב. לא תהיה קרן. חציוני עם הכדור, אל גריאני. גריאני משתחרר יפה. וגם בועט, והצירה הטובה של יוסי מזרחי שקט מאוד. קירת עלה ולא הגיע, אבל זהו אבי כהן. איבד קצת את יתרו להפתעה, אבל יכול למסור כדור טוב. וזה צריך לראות שער, יוסי אברהמי. לא, השופט פוסל את השער. השופט קובע נבדל. הרמת דגל של הכוון. הכוון הרים את הדגל בבירור. לעובדיה בן יצחק אישר את החלטת הכוון. אין שער. תזמתי. מניחה טובה של גריאני והכדור בפנים. איזה שער. משה גריאני. מפתיע מאוד. שער רביעי למשה גריאני ושוויון במשחק. הנה ככן ביתה ירושלים שוקטת קצת על השמרים. באה מכבי נתניהו מוכיחה שהיא לא נכנעת מהר. פיזנטי מסר כדור רוחב מדויק מאוד. גריאני שהוא לא כל כך גבוה נגח טוב לפינה, מזרחי נכנע ב1-1. יוסי מזרחי הוכיח יכולת טובה מאוד במשחק עד עכשיו, הוא לא יכול היה לעצור את הנגיחה הזו, היא הייתה חזקה ומפתיעה מאוד. מלמיליאן מקבל את הכדור וקירה בצד שמאל מחכה למסירה, מלמיליאן עדיין עם הכדור. ובעיטה טובה, ועדיפה טובה של אלתר. מלמיליאן לא שמח עכשיו על אף אחד והחליט לעשות את זה לבד, בבעיטה ישירה לשער. אלתר היה נכון והצליח להדוף, לקרן. נחום תשמה עם הכדור. ציוני ניסה לחטוף ולא הצליח. בן ארוש, נחמני, כדור אל קירת. עכשיו נחום תשמה, בעיטה חזקה מאוד, ואברהמי אלתר הצליח לעצור. הזדמנות מצוינת לביתה ירושלים. אלתר נזקק עכשיו להוכיח את כל מרצו וחישוריו כדי להדוף כדור ראשון ואחר כך לקפוץ גם אל הכדור השני לפני שיוסי אברהמי יצליח לכבוש. אנחנו בתחום הדקה ה-90, פציעות לא היו, כמעט לא היו. ציוני, מסירה לא טובה, והנה השריקה לסיום המשחק. ביתה ירושלים 1, שער יפה מאוד של דני נוימן, שלוחץ את ידי השופט עכשיו על שיפוט נקי, שאומנם היה. ומן העבר השני, משה גריאני בשער נגיחה, משווה ל-1-1.